קודינג, אז מתחילים. היום יש לנו גם תרגיל, ונתחיל את התרגיל הזה יחד, ולשבוע עד היום שני, יהיה לך גם, אתה צריך לתת לי את התשובות על זה. דרך מייל, דרך מייל. טוב, אז מתחילים, דקה אחת, אני רק אפתח מה שצריך. שנייה. אם נדבר על local variables, אנחנו יודעים שזה הכל user variables, כן? שעבודה עם מה שיש לנו. אם יש לנו, נגיד, F-code, שבתוך F-code יכולים לעבוד ולהשתמש לא constant value, או variable, או משהו, כן? יכול להיות feed מהירות של cut או מהירות של down, מתחילים מ-100 מילימטר על דקה ומסיימים עד 1000 מילימטר על דקה, והכל, כל ההבדל הזה זה בתוך תוכנה אחת, אז אפשר לשנות זה עם variables. אז איך עובד local variables גם? local variables כמו user variables, כמו global וכמו variables system, לא system, local, global וcommon, כן? כל זה אפשר להשתמש עם כל מה שאנחנו צריכים. אבל local variables מ-1 עד 26 יש לנו הבדל אחד, שיש לנו טבלה מיוחדת. לפי הטבלה אנחנו רואים אז איזה מספר יש לנו של variable ומה זה שווה בסוף. אז יש לנו נגיד קוד F, ואם אנחנו רוצים לשנות קוד F בתוך התוכנית, אז צריכים לדעת שלפי הטבלה הזה, בטבלה הזה כתוב ששאר 9 זה קוד מיוחד, זה וריאבל מיוחדת שאפשר באיזה אפשר לעבוד. אז 9 זה seed, זה F, 20 זה T, זה קוד T, טול, 19 זה S, וגם, גם וגם. בואו נראה איזה עובד. הראשון, קוד G65, קוראים זה simple macro call, אז זה קוד שקורא תוכנית כמו N98, וההבדל N98 עובד אותו דבר, N98P במספר התוכנית, אבל אם 98, אנחנו יודעים שזה סאב-רוטין, כן? סאב-רוטין, אז G65 זה גם סאב-רוטין, אבל יש אפשרות להתחיל ולקרוא את התוכנית, וגם לעצור שימוש בתוכנית הראשי, ולהעביר תוכנית, או להעביר בקרת לוח, לעבוד עם תוכנית השנייה, שני, G60, שעושה G65, וגם לתת לו את האינפורמציה, לתת לו מידע, אז איזה values יהיה במקומות כאלה. אז איזה יהיה speed, מה יהיה spindle speed, מה יהיה מהירות, מה יהיה נגיד קוד T, אז איזה יהיה קוד אקטיבי. קוד אקטיבי ש-T אפשר לשנות. T1 הוא נומינלי, בסוף זה יהיה T2, בסוף T3, T5, יהיה משהו counter, או עוד משהו ידני אנחנו יכולים לעשות בתוכנית שלנו. אז מה עושה G65? זה אותו דבר כמו M98, לקרוא תוכנית רגיל, simple macro call, אבל גם לתת לו מידע מה קואורדינטיות, או מה fit, או מה מהירות, או מה value of variable נומינלי. או מינימלי, כן? אם זה קאונטר. אז בואו נבדוק איזה עובד. הראשון, לפי פורמולה, בפורמולה שאתה רואה G65, עובד זה ככה, אחרי G65 אתה רואה P002, מה זה P002? זה
סליחה, זה מספר התוכנית שלנו. המספר התוכנית B 0.2 הוא G65 עוצר לעבוד בתוכנית הראשי ולהעביר CNC לעבוד בתוכנה P0.0.2. תוכנה P0.2 זה O0.0.2. למה O? כי O זה שם התוכנית. P זה רק... מה זה P? P זה רק ארגומנט. ארגומנט, כן? P זה ארגומנט, נגיד, לכל G0.4, שזה G0.4, זה dwell time, המתנה. P ב-G10 זה משהו אחר, זה מספר work coordinates, או מספר offset, או מספר, כן, מספר offset, ו-P ב-G65 זה לתת מספר שם התוכנית. אז G65 P02 זה להתחיל לעבוד בתוכנית O002. אנטון, זה כמו פסיקה? כאילו זה מספיק לך תוכנית הראשית, זה עובר למקום אחר? 100%. וזה כמו F98. מה ההבדלים עם F98? ב-F98 רק נותנים לו F98, P0.2, זהו. לא נותנים לו משהו ארגומנטים או קונפיגורציות, כן? אין לו הגדרות אחרות. רק M98, P0.2, זהו. אז, יוצאים כל גורטו, בגורטו, כן? בגורטו, אבל אם בגורטו זה בתוך אותו תוכנית, אז M98 זה לצאת מתוכנית ראשי ולהעביר לתוכנית אחרת. בתוכנית שאתה נותן לו בשם P. P זה מספר התוכנית. אז איך עובד G65? מה ההבדל? כן? ב-G65 ו-M98. G65 הוא מספר, אתה יכול או אתה צריך לתת, כן, באמת, אתה צריך לתת לו גם הגדרות. אז אם אתה רואה F1000, אז אתה נותן לו מידע שבתוכנית F יהיה עם ארגומנט F, כן, יהיה עם value נומינלי 1000, 1000 מהירות. X20, אז זה יהיה X קורדינטה 20 מילימטר. T3, אז זה יהיה טול מספר 3. H3, אז זה יהיה קורקטור, או באופסט, בגובה, כן, של 3, מספר 3. בואו נעשה סימולציה. נגיד יש לנו G65, P02, F100, F1000, X20, T3. בתוכנית של P, של O0.0.2, יהיה לנו, נגיד, M06T20. טוב, תראה ש-M06T20 זה אקוויוולנט, זה שווה 1000. 3, סליחה, כן, זה שווה 3. אז T זה ארגומנט של שאפ 20. יופי. מה עוד? באקזמפל, מה יש לנו? פיט, בוא נעשה פיט. בוא נעשה H, כן? בוא נעשה H. איך לעבוד עם H? G43, H. ולתת H של מה? H של... חושב שזה 11. נבדוק, שנייה. שזה באמת 11. עכשיו זה לנו בטבלה. צריך לבדוק שזה באמת 11. אנטון, זה משתנים מקומיים, נכון? כן, זה 11. כן, איך? משתנים מקומיים. 100%, כן. 20, 11 סירנות. 100%, כן. יש לך טבלה, לפי טבלה אתה צריך לבחור מאיפה אתה עובד, מאיפה, כן. איך אתה עובד, עם איזה קורדינטים אתה עובד, בסוף אתה צריך לבחור, אתה בוחר רק קורדינטר, ארגומנט שמשתנה, אבל הוא שווה ארגומנט של X או F או T או H או משהו, ויש טבלה, ובטבלה אנחנו נראה. G43H11, כן, בדקתי, זה ככה, 11, יופי. מה עוד יש לנו?
X ו-F. בוא נעשה G0 1. X 24. Y משהו. ו-Feed 9. יופי. G04, X24. למה ככה? כי X, argument X שווה שאפ 24. מה שיש ב-20 או ב-X, זה עובר ל-24. כן. והפוך פה, כן. ו-F9 ו-F1000. בסוף יהיה לנו F1000. כן. טוב, לא משנה. אז הנה את 209, T20, H11, Y24 ו-F9. בסוף יש לנו אפשרות להעביר אותו למשטר תחרות, נגיד X, לתת לו ששאר 9 שווה 9 פלוס 1, או עוד משהו. אבל עכשיו, כרגע יש לנו את זה. תנאים קומיים, כן. 100%. טוב, בסדר. אז בואו נבדוק זה בטבלה, יש לנו טבלה של השתנים A, B, C, I, J, K, וגם לזכור מה זה A, B, C, כן? זוויות, זווית מ-0, 360, מעלות I, J, K, זה ארגומנטים של אינטרפולציה, circular interpolation, D וגם H זה 7 ו-11 זה קודים של אופסטים, אופסט בגובה ואופסט ברדיוס, זה רדיוס זה גובה. E זה error code, error code, כן? קוד של תקלה. 9 זה feed, מהירות. 10 זה G code. 11 זה H, כן אמרנו עם 7, עם 7, D code, 12 זה L code, אני ארשום אותו, L code פה, M code, miscellaneous codes, כן, M, M0, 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 M3, סיבובי מנות, M4, סיבובי הפוך, M5, לעצור סיבובי, M6, מה זה? עם כלים, כן עושים משהו, שנים. כן. במחסנית, עם 07, 08 נגיד, זה עבודה עם קולנטים, עם מולסי, עם 09, מעצרים אותו, עם 30 וכך ככה, 14, זה אין קודים, מה זה אין קודים? אין קוד זה מספר קאד, אין מספר בלוק, בלוק 1, בלוק 2, בלוק 3, אין 10, אין 20, אין 30. איך? אז מה זה עושה? אפשר ככה להגיד, כן. זה מספר בלוק. 15 זה O, O זה שם התוכנית. 16 זה P, P אני ארשום פה. Q קוד, כן. P ו-A זה מולטי קוד, אני ארשום פה מולטי קוד. למה מולטי קוד? כי אי אפשר להגיד שזה רק זה או זה, כן? יש כמה פונקציות ופעולות ש... בתוך הפונקציה הזה אפשר להשתמש P וגם L, אז לא משהו יחידי. Q code זה בדרילינג, בקידוח, עובדים עם G73, G83, G82, איפה נותנים לו את הדרגות, כמה צריך לעשות בשביל לרדת בחור, בעבודה של הקידוח, אז עושים שאפ 17. R-קוד לפה, מולטי-קוד, T-קוד, זה ברור, טול, כלי, U-קוד, V ו-W, ו-X, Y ו-Z, כמעט אותו דבר, יש בסינסי U ו-W, יש בסינסי X ו-Z, כרגיל, נגיד מילינק, כן, כרסום, זה X ו-Z, חריפה זה X ו-Z, בלי Y, יכול להיות עם Y. אז U ו-W זה גם יכול להיות, מספר הציר, שם הציר. אז LPR זה גם עם G04, זה גם G02, G03,
גם עם קידוח, גם עם קאנט סייקלס, גם עם G10, ועוד, עוד, ועוד קודים, פעולות ופונקציות שיש אפשרות לעבוד איתם. LPR, אז זה מולטי קודים. אז איזה פונקציה נגיד עושים GFS4P1000, זה שווה לעשות המתנה, להמתין 1000 מיליסקונד, אז אחד שנייה. אז ברור ש-P, מתי קוראים אותו, קוראים תוכנית G65, P למספר תוכנית, ויש שם במערכת P קוד, אז אם עושים G04P במספר 16, אז זה המתנה של משהו. אז R זה המתנה של, של זה. וזהו. אוקיי, יופי. אז כל הטבלה שאתה רואה, זה פלוס מינוס טבלה של קודים 43.01 עד 43.20. אז אם ב-local variables יכולים לעבוד עם משתנות ספציפיות, אז משתנה ספציפי, אז 43.01 עד 43.20 זה system variables. איך הן עובדות? System variables זה משהו ספציפי, רק מה שיש. אז מערכת יודעת שבמספר 4301 יש מספר הזווית. אז מה בדיוק הvalue of זווית? 45, אם זה 45 מעלות, זה 90 מעלות, בציר A, אז זה זווית 90. אז ב-4301 הוא שווה 90. 9 עם מהירות ספציפי, פיד דאון, פיד קאט, יש לך 350 מילימטר על דקה, אז 4309, עכשיו וריבל מספר 4309, זה value שלה, זה כמה אמרתי שכחתי, 350 נגיד, כן, אז 350 זה בתוך 4309, יופי. אז זה פלוס מינוס אותו דבר, למה פלוס מינוס? כי אם variables local מ-1 עד 26, אז system variables 43, שהיה 40 בנה מספר 10, היה מ-1 עד 20, פה 20. מה אין פה? אין פה x, אין פה קורדינטות ב-x, אין פה y, אין פה z, u, v, w, w. אז למה ככה? כי קוראים זה other model codes, 4301 עד 4310, זה רק מה שיש עכשיו באונליין, נגיד יש לך במנוע מספר כלי 3, אז 4320 הוא שווה 3. אם יש לך פיד 350, אז 4309 שווה 350. אבל למה אין פה x, y, z? בגלל שקורדינטות x, y, z יכולים להיות גם לוק, גם work coordinates לפי אפס של החומר, יכול להיות nation coordinates לפי אפס של ה-CNC, יכולים להיות last end point coordinate, יכולים להיות skipski signal ויכול להיות work coordinates עם offset. אז בשביל זה יש לנו גם system variables, היה לנו זה בטבלה, היה לנו 50-21 נגיד, זה nation coordinates ב-x, איפה x? שמה value of 50-21, ב-y בתוך 50-22, זה בתוך 50-23. אם זה work coordinates, כן, איפה יש 0 ב-G54 ב-CNC, זה לפי 0 של חומר. אז XYZ של זה, זה 50-41, Y 50-42, זה 50-43, וגם. יופי. אז local variables וארגומנטים בטבלה זה שווה פלוס מינוס 43.01 עד 43.20. זה שווה
the system variables of all the molecules. Example of local variables, N20 N30 N40. נגיד זה תוכנית הראשי. N30, G65 זה לצאת מתוכנית מספר 1, P0002, עברה לפה, X20, Y10 ו-F1000, זה עותק, כן, או כתיבה של קואורדינטת 20, בשאפ 24, 20, 10 לשאפ 25 ו-1000 לשאפ 9. בסוף, N30 עשינו, יצאנו, זה לא צריך ולא צריך, N10, G90, עבודה עם אבסולוט קורדינט, G54, עבודה עם וורק קורדינט, מספר 1, כן, G01 ליינר אינטרפולציה, עבודה עם פיט, X מפה, Y מפה, פיט מפה, 1000, ומה זה M99? יציאה מהתוכנית, יציאה מהתוכנית 0002. יוצאים מפה, לא, זה לא M30, כן, M30 פה לא צריך, יציאה ל-N40, 100%, כן. M30 הוא עוצר הכל ומעביר לפה. בסדר גמור. טוב. אז בלוקל וריאבלס יכולים לעבוד ככה. יופי. עכשיו אנחנו צריכים לראות משהו. בוובינר מספר 13, כן, לא הבאה, יהיה לנו 12, בסוף יהיה לנו 13. צריכים לראות, שנייה, צריכים לראות, עכשיו אני אפתח רגע את הקובץ, קובץ זה, שפה שאתה רואה זה לא שפה של מקרו בי, כן, הפעם לזכור זה מקרו בי, שאנחנו עכשיו לומדים, כן, מקרו בי. קובץ שאתה רואה הוא בשפה שקוראים לזה Open CNC Macro. קוראים לזה Open CNC Macro. אז נלמד Open CNC Macro ומקרו בי. יופי, מקרו. 60-10-0, 60-11-0. N77 משהו, wait משהו. עכשיו נראה יחד התרגיל את זה ואני אשלח לך בטרנספר, שיהיה לך גם. פה אנחנו צריכים רק לבדוק איך עובדות System Variables. שנייה. בבקשה, וגם לראות סינטקס ספציפי שאתה רואה. למה? כי אופן סינטקס מקרו יהיה לנו בבינה 13, אז נראה את זה שם. אבל עכשיו רק צריך לבדוק ולראות, ואני רוצה שאתה תעשה אינטרפרטיישן, כן? אינטרפרטיישן כמו תרגום, של שפה שאתה רואה אופנסיסי מקרו למקרו בי. אז אתה חייב להגיד איך לרשום נכון, רק שפה מקרו בי. וקודם כל, לבדוק ולראות מה זה, למה זה צריך בכלל. יופי. אני אסגור את זה, פייל טרנספר, כן? שלחתי, כן? קיבלת, נכון? כי אני לא רואה פה במערכת שקיבלתי. אז בואו נראה את זה אחר. T00 סימפק, מקרו, 60-10, 60-11,
אפס אפס. מה עושים פה? קאנטרן. זה קאנטרן, לא? מה זה זה? קאונטרים. זה לא קאונטרים. תגיד לי, מה עושים? מה פעולה? פעולה. עושים את ה... להפסיד, זה משתנה. אוקיי. ואפס? אפס רושמים לשם? או לא? רושמים, זה אפס, לא יודע. אפס רושמים לשם, יופי. אז מה ההבדל עם מקור בי? איך לרשום 0 ל-60 אפשר נגיד? איך? נקודתיים שווה. רושמים ככה, כן? נגיד. אין לנו 60 אפשר. בכלל נגיד יש לנו 510? 0. נכון? מה ההבדל פה? נקודתיים. כן. 100%. אוקיי. רושמים. M77. משהו. wait. לחכות. מה לחכות? איך אתה חושב? מה אתה חושב? למה הוא wait? ומה הוא מחכה? שיחיד תקיד. לא. wait הוא מחכה שכל הפעולות שהיה, כן? היה, נקלט, לסגור, לעצור, לסיים ולעשות הכל בשביל, והוא גם בודק, כן? זה כל שאין הפעולות שעדיין עובדות. וזה, wait, זה לא רק פיזי, כן? משהו שעושה ציר נגיד, זה גם logical, כן? זה גם logical. אז wait זה רק המתנה, לא חכות. יופי. wait אין במקרו בי. תגיד לי מה זה? איפוס. של? של המערכת, G54. האיפוס של המערכת. איפוס של מערכת. זה פלוס מינוס, זה פלוס מינוס באמת איפוס של מערכת, אבל זה לא ככה. מה זה G10? לא יודע. איך אתה יודע שזה איפוס של מערכת? G10 זה לרשום בבקרת לוח. זה הרשמה של בקרת לוח. זה באמת ככה. G10 L2 זה לרשום ל-Work Coordinates. G10 L10 זה לרשום ל-Offset H. G10 L11 זה לרשום ל-Where H. זה שכחת שזה היה במדינה 5. יופי. אז G10 L2 זה לרשום ב-Work Coordinates מספר 0. יש לנו 6 מספרים של אופסט. זה P1, P2, P3, P4, P5, P6. P1 זה לרשום ל-G54. תיבה ל-G55 זה P2, P3, 56, ועד P6, 59. אבל מה זה P0? מה זה P0? P0 זה אופסט של work coordinates, קוראים זה X. זה אופסט של work coordinates. טוב, נראה את זה בנושא 4, הפעלת CNC. יופי, רשמנו, עשינו wait, אוקיי? היה המתנה ועוצרים אותו ומעבירים ל-if. יופי, if. if 502, כן, שווה 1036, then g90, g53, זה 0, m99, and if. יופי. רגע, שטרודל זה כאילו סימון של מספר רגיל? שטרודל 502 זה גם variable, אבל זה global variable. אם במקרו בי יש לך גלובל וריאבל מ-500 עד 531, נכון? אז שטרודל ומספר זה גלובל וריאבל בשפה אופן סנסי מקרו. הבנת? שרק 136 זה סיסטם וריאבל. שרק 1000 סיסטם וריאבל. שטרודל 502 זה גלובל וריאבל. הבנת?
יופי. מה פה עושים? עושים expression, בודקים משהו, ואם זה שווה, אז עושים זה. מה זה G90, G53, זה F? זה טיפוס בציר Z. למה? כי זה מערכת צירים גלובלית. סינטק. בסינטק G53 זה שווה G91, G28. בסינטק זה G53. טוב. יופי. עכשיו, כרגע, יש לך משהו חישובים? אתה חושב שהבנת, אתה יכול להגיד לי למה זה? מה זה תוכנית? מה הוא עושה? טוב, אם אין, אז בואו. מתחילים. נמשיך. 201 זה 1000, 202 זה 1004. פה יש משהו. Save G91, G90. מה זה? זה comment, כן? זה comment, זה בשבילך. זה בשבילך, נכון? אז, בגלובל ריבוס 202 יש משהו שהיה ב-1004. 1004 זה סיסטם וריבוס שנותן לו משהו. הוא שומר G91 או G90. אז מה זה 1004? ומה זה במקרו B? מה יש קוד שיש לו או G91 או G90? מה הוא עושה בדיוק? למה הוא שומר או זה או זה? הוא משתנה סיסטם. הוא שומר, כן, הוא שווה בזמן שהוא עובד עם קוד שהוא מודלי כרגע, נכון? אז אם קוד G91 מודלי, אז 1004 זה מודליטי, וב-202 הוא קיבל משהו צריך. או G90, יופי. איך לעבוד עם מקרו B מודליטי? עם 42. 42 ומה? מספר של... של קבוצה. קבוצה, כן. קבוצה G91, G90, כן. זה אתה זוכר. זה 3. אז 4203 הוא או 90 או 91, או זה או זה. אז בתוך שהוא עובד, הוא יודע שזה 90, אז הוא נותן ל-202. אבל למה פה 1004? כי זה לא מקרו B. זה open since macro, זה language, זה שפה אחרת, אז בגלל זה יש לך משהו שונה. הבנתי, כן? מה אנחנו צריכים עכשיו לבדוק? איך זה עובד? איך זה עובד בתוכנית את זה? לזכור שכבר רשמנו, למדנו, כן? אם נגיד tool selection number, כן, תיקות, צריכים לזכור מה זה במקרו B, ובסוף להגיד למה זה בכלל תוכנית. כל כלי צריך לעשות פעולה שונה. אז ב-10 יש את הכלי 21, ב-N20 יש כלי 22, בכל כלי. כן, כן, כן. יש לך כמה expression, הוא בודק שאם כלי 21, אז לעבוד מקו 10. אם כלי 22, אז לעבוד זה 10. אז עכשיו כבר יש לנו חישוב שזה משהו, כן, שאכפת הכלי. יופי. מה זה יכול להיות? למה זה צריך תוכנית את זה? לא, עובד מיוחד. צריך לעשות משהו מיוחד. כן, זה תוכנית מיוחדת. זה, אוקיי, זה תוכנית מיוחדת. שעושה את היצרן, שעושה יצרן, יצרן שלה שבונה CNC, ול-PLC, כן, Programming Logic Control,
הוא עושה את הפעולות לעבוד איתו בתוכנית הזה, אבל לא אמרת לי בסוף, כן? מה זה? מה עושה תוכנית? הוא בודק מה ומה שעושה, למה זה צריך? אם יש לך פעולה עם כמה כלים. לא. לא? תגיד לי, מה אתה יכול לעשות עם כלים? עם כלים? גם חריצה, גם פרסום. לא, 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 לא. בקודים, G קודים, M קודים, מה אתה יכול לעשות בכלי? מה קודים אתה יודע שמה שעושות בכלי, עם כלי? M03, מה זה? M03 סיבובים, קלוק וייט, בכלי, כן? כלי הוא מסתובב. יופי, זה לא זה, מה עוד יש? איזה קודם יש שקשור לכלי? M06. מה זה M06? להחליף כלי. כן? כן? M06 זה Tool Change, כן? 100%, אז זה M06. כל מה שאתה רואה, וגם שאתה לא רואה, כן, זה 11 את הדפים, זה הכל תוכנה, תוכנית, שקוראים זה T0000, בשפה OpenCINCI Matro, ל-CINCI Syntax, שעושה חידוש הכלי שלנו. יופי. אז, עכשיו אנחנו יודעים מה זה, בואו נבדוק איך עובד התוכנה הזאת, מה בדיוק עושה ומה צריך לעשות. הראשון, בשביל להגיד את האלגוריתם שלה, כן? 1036, Tool Selection Number, T-Code. ארבע, שלוש, עשרים, מה זה? תיקוד במקרו בי, כן? כן, כן, כן. כן, 1036 זה תיקוד באופן סינסימט. 999 ווייט, יופי. עכשיו תגיד לי למה זה, אם אתה כבר יודע שעצר 36 זה תיקוד, אז מה זה עושה? קווים את זה, מה הם עושות? מה הם עושים, סליחה? אם המשתמש לסיסטם שווה ל... אז בעצם הוא אומר, אז לא צריך להחליף, נכון? אם בסיסטם יש לך את המספר של הכלי, אז לא צריך להחליף. כן. אם כלי שאתה צריך לשנות, כן? לחדש, הוא שווה לכלי שעכשיו בתוך מערכת, בשפינדר, אז לעשות איפוס בזה, כן? ולצאת מתוכנית. יופי. הבנת 100%. לא תוכנית לצאת. הוא בכלל לא יעשה את כל זה. אז הוא לא עושה כלום. M99 זה... כן, זה סוף התוכנית הזה. אז הוא מעביר לתוכנית הקורבת. היה לנו תוכנית עבודה, כן? אבל זה T0000, זה תוכנית המיוחד, שהוא בתוך הסינסי בפנים. אבל כשאתה נותן לו רק קוד M06 ומספר, נגיד T1, כן? הוא יודע שצריך, כן? להעביר ל-T0000. יופי. אז אם 1036, עכשיו המערכת, כן, 21, אז זה נגור אותו 10. אז זה נגור אותו 20. יופי. עכשיו, if... עכשיו, אתה יכול בבקשה לתרגם, כן, משפה שאתה רואה, רק קו את זה. יש לך קו שאתה רואה, תתרגם את הרשום נכון בשפה מקרו בי, לפי סינטקס של מקרו בי. תעשה את זה עכשיו, אפשר להשתמש צ'אט, תעשה צ'אט. אפשר בלוח, אין בעיה. תתרגם, תבדוק בלי תקלות, בלי כלום, ותעשה איך זה צריך להיות במקרו בי. מה שאתה עכשיו רואה.
תיקח כמה דקות. זה 43 20 נכון? רק את זה, כן? איפה שימה? רק זה. שווה ל... 2 מה ההבדל? אוקיי. זה מה שרשמת. כן, ואני טועה. זה ההבדל היחיד? קודם כל זה... לא. זה לא נכון. זה לא נכון. לא נכון. ברור, זה לא נכון בכלל. הראשון. כן. לא צריך. אל תמחק, בסדר? שכך, הראשון. הראשון זה ברקט. במקום סוגריים שם ברקט, צריך ברקט, רק ככה, סגרת, שני, במקום expression של שווה, מה צריך? נכון, אקסמל, נכון, נכון, שכחתי. יופי, שלוש, then go to אין דבר כזה יחד. או then, ומספר, או go to בלי then. then לא צריך. יופי, בסדר. נמשיך. למה and if, and if עובד יחד עם if, בסדר? אבל זה עכשיו לא בוובינר הזה, אלא זה משפה אחרת, בסדר, אבל אז נסגור את זה. אם זה 0-2. אז אם כלי 31 לעשות זה, כן? אם 42 לעשות זה, יופי. אם כלי שצריך, שיהיה חדש, יותר מ-14, אז להעביר ל-900. אם יותר מ-0, go to 1000. יופי. למה זה צריך? יש סוג של כלים, מ-1 עד 14 זה כלים מסוימים. רגע, אבל אין לי מפה 14, זה מי 21, לא? מה זה 21? הכלים פה זה מי 21, לא? לא, לא, זה משהו מיוחד, זה משהו ספציפי. יש פה מנוע אחד לקידוח, מנוע אחד לפרסום. אז לקידוח זה מי 21, לפרסום זה מ-1 עד 21, זה משהו מיוחד. בסדר? יש פה רק משהו, אם 203 יותר מ-0, אז זה קשור שיש לך משהו עם T, כן? יכול להיות T0 רשמת. אז אם רשמת T0, אז הוא לא עושה לך אלה, כן? אולי רשמת T0, יכול להיות, אז T0 זה תקלה. טוב, בוא נבדוק איך זה עובד. ראשון זה עובד ככה. if 502, אז כלי שלך נגיד יותר מ-13, אז צריך לעשות כמה n קודים, זה יכול להיות משהו מיוחד וספציפי. יכול להיות שזה פרסום, קריטה, ראוטרים, פלזמה, כן, לייזר, וכל n קודים, קודים מיוחדים. אני יודע, נגיד, שמה זה M7, אז זה... זה לעלות מספר, מנוע מספר 1, M46 זה עלייה של המברשת במנוע מיוחדת, wait, להמתין, T52 לעשות, כן, זה G90, G53, G00, Z ו-C, כן, אם מיוחד את הבריבוס, זה בדיוק לקרוא איפה מקום, איפה הוא עושה את החידוש, איפה מקום בדיוק בזה ובציר C. אז הוא לא יכול להיות, סינצי לא יכול להגיד
לשנות את הקרסום, הכלי שלך במקום שאתה רוצה. כן, יש משהו במקום מיוחד, והוא יש בתוך ה-variables שאתה רואה. יש גם משהו, נגיד, M50 ו-M53. אז זה, לפני שהוא התחיל לעשות זה, ו-M53 זה הוא עשה כבר. אז מה זה? M50 ו-53 זה קומפרסיה בתוך המנוע. כמו הוא מבטל קומפרסיה, אז יש אפשרות לא לקחת, לתת לו כלי, כן? אחרי הוא עושה את המחזיק הקומפרסיה, וכלי הוא מחזיק בתוך הספינדל, כן? יכול להיות שהוא בלי קומפרסיה, אז כלי שלך הוא נופל. אז זה את הקודים מיוחדות ומיוחדת, מיוחדים שצריכים לעשות. יופי, weight, G201, G202, זה משהו קרה לפני. הוא קרה לפני משהו, כן? מ-System Variables, זה וזה. ב-1000 הוא קרה משהו, וב-1004. זה מודליטי של קבוצה מספר 3, זה מודליטי קבוצה מספר 1. הוא קרה, מה האינטרפולציה היה? עם G00 או G01. מה יש פה? הוא קרא מה היה absolute coordinate או increment coordinate. נגיד, אם היה increment, הוא רשם זה בתוך, לפני שהוא התחיל, כן, לשנות לך, לחדש לך כלי. אז הוא קרא את זה, הוא רשם את זה. בסוף, שכבר עשינו חידוש פה, כן, איפה זה? שנייה, סליחה, פה. עשינו כבר, אז יש לך G ו-201. אז G במספר מה שהיה, נגיד G1, כן? אז היה interpolation liner, או G90 או G91. אז אם קרה לפני החידוש 90, הוא רשם לך G90 ל-strudel 202, ויש לך G-strudel 202, אז G90, כן? או היה G91, הוא רשם G91 שמה, אז 202 הוא זוכר שהוא ב-91, אז G202 זה G91, הוא עשה M99 יצאה מפה. אז פה יש לשנות כל הקורסמים, כל הפעולות מיוחדות בשביל לעשות החידוש ולחדש את הקורסם שלנו. לשנות גם מספר שלו. יופי, בסדר גמור, יש לך קובץ, סליחה, אתה יכול לבדוק את זה ולראות מה יש. בסדר, היום יש לנו תרגיל, עכשיו נרשום אותו פה. עכשיו אני אפתח אותו, ולאט לאט. יופי. יש לנו חומר. רק אני ארשום, בסדר? בלוח XY. זה פוינט קורדינציה של קרסום שלך. לא, אני אעשה ככה, עם offset. או. ככה זה בסדר. זה נקודת P00, שצריך, רגע, איך נגיד ככה, כן? ראשון, וככה זה שני. יופי, עכשיו זה בסדר. זה P01, זה P0, פה יהיה P0, אני ארשום בסדר, P0, או יהיה P1, unit mm, אז עבודה במילימטרים, XY זה גם נותן משהו, כן? XY זה עבודה ב-G17. יופי.
מה צריך לעשות? אני גם נותן לך את פוינט זה 10, פוינט 10 R פוינט 3 feed down מהחמישים פיד קאט 250 Z אקטואל 0 מה זה Z אקטואל? זה top of material, כן? זה גובה of material, אז זה 0 אם אתה עובד במינוס, כן? אז זה כל ה-thickness שלך, כן? זה כל הגובה של החומר שלך. Z upload זה Z. יופי. Z finish. Z finish. או final, כן? Finish. Z מקסימלי. Z מינוס 3.6. מינוס 3.6. יופי. זה ראשון. אוקיי, מה צריך לעשות? יש לעשות את הקרסום מפי 0 עד פי 1 מפי 0 עד פי 1 כן? עם קרסום מספר T1 שיש לו אופסט H1 בגובה, כן? אם H1 זה רק גובה. לפי קואורדינטים שיש לך. אני נותן לך קואורדינטים של P0 ו-P1. קואורדינט לעבודה זה P0 זה X12 Y365 ו-P1 זה X12 אותו דבר, כן? Y315 יופי מה צריך? צריך לעשות 25 פארט חומרים שלך 25 פארטס אבל אבל כל פארט שלישי זה סך הכל נכון? זה טוטל אבל כל פארט שלישי כל שלישי צריך לעשות הראשון להגדיל fit actual טוב אני אגיד לך להגדיל fit cut ב-20 ב-20, איפה אני יודע? לא, נכנסתי, לא לא באמת 20, יש לי 10, כן לא, אני עושה תרגום מרוסית שיש לנו לעברית כן, כן מ-20 וגם לעשות עוד עשירית בחומר ב-Z 100% כן באמת זה ככה אז זה Z לעשות פחות 0.3 מינוס 0.3 מילימטר יופי אז מה יש לנו? יש לנו קורדינט כן יש לנו S פוינט R פוינט יש לנו הכל הכל מה שיש כן אין כבר G, כן, זה בתוך ה-G54, G54 ולעשות ב-G90, כי G91 אין אפשרות לעשות עם G54. יופי. זה שלנו חומר, כן, זה נגיד בוכנה, בתוך הבוכנה יש לנו חומר, נתת שחומר אחד, קיבלנו תוכנית, בתוכנית אתה ירשום מה שיש,
אתה עושה קורדינטות מ-P0 עד P1 שיש לך לעשות 25 חומרים, וכל חומר שלישי, אתה יוצא מפה ועושה פיקת יותר 20, וזה פחות 0.3. יופי. עכשיו תגיד לי כמה צריך variables. רק. טוב. כמה צריך variables? אתה תעשה את זה לבד בבית, אבל עכשיו אתה רק תגיד לי כמה צריך variables. אחת, רגע. אחת ולמה? שתיים, שלוש. לבית לא צריך. לסיד קצת צריך, לזה צריך, ולקו צריך. טוב, הראשון 500, מה כמה? מה שווה? 500 זה 25, כן? כן. כן? כן. שאתה מקטין עד 0. אפשר להקטין עד 0, נכון? ו-501 זה 3, עד 0, כן? זה כן. קאונטרס. 502 זה? פיט. פיט, יופי. כמה זה? מינימום, פיט או פיט נומינלי? מינימלי? מה יש עכשיו? שמאל, כן? 250. טוב, 250. מה עוד יש? זה. כמה יש Z? מינימום 3 ו-6, כן? יופי. יש עוד משהו? הכלי נשאר. כלי אותו דבר. גם אני לא רואה משהו. לא. אז יש לנו קאנטר 1, קאנטר 2, ויש לנו 5 ו-2, 5 ו-3. יופי. אתה צריך לעשות תוכנית מספר 1 ותוכנית מספר 2. בתוכנית 1 אתה עובד עם if go to, נכון? כן. זה תרגיל מספר 1. תרגיל מספר 2 אתה עובד עם מה? עם while. דו, כן. כן, זה משהו. יהיה לך גם איבגודו וגם ויילדו. זה צריך לעשות שתי תרגלים. אחד איבגודו, שתיים זה ויילדו. אני אעשה פרינט סקרין, אני אעשה לך טרנסר. כן, אבל תביא לי גם את החומר של שבוע שעבר. חומר של שבוע שעבר. כן. טוב, בסדר. אני אעשה לך דרך מייל. כן, דרך מייל. טוב, שנייה אחת. טוב. טוב, גמור, תרגיל לו, טוב, כאילו, אני מגיע לך. זה הראשון, שנייה. כך עכשיו. לא עבר. מה? לא עבר ה... בלינק, אתה רואה? הלינק. לינק שיש לך בצ'אט. הבנתי. תפתח, תבדוק. כן, הנה. שמור תמונה ושם. עבודה, בוא נראה את זה. הוא נותן לך לעשות או עושה רגיסטריישן? רגע, תשמע לראות. רק שנראה שהוא באמת נמצא אצלי במחשב. טוב. הנה. כן, יופי. הכל עובד, כן? הכל עובד. יופי, בסדר גמור. זה ראשון. זה ראשון. כן. שני, אני עושה סטופ.